לך, זה מדהים. כל פעם היינו מסתכלים מהחלון הזה, היינו יושבת, הייתה פה כזה קורסה, ספה כזו, היו פה שקיעות כל כך יפות בגוונים של השמיים, כי עזה זה מערב, אז זה שם, ותראי מה היום. נתחיל מהשביעי לאוקטובר, כמו שכולם מתחילים, כי מה שקרה לפני כן זה נראה כמו איזה משהו שנעצר, והספירה לאחור החלה מההתחלה. קמנו, וכמו בכל פעם שאנחנו, כשיש מצב כזה של צבע אדום ורקטות שנורות, אנחנו מוצאים את כולם מהחדרים, והלכנו כולנו כרגיל לחדר של אורן, שזה בעצם הממד. וכעבור משהו כמו חצי שעה אני משיירת, כבר קיבלנו הודעה של קיימת חדירת מחבלים לקיבוץ. אמרנו אירוע של כמה מחבלים וזה עובר. במקביל כל הזמן משהו מוזר קורה, כי אתה שומע צעקות בערבית, אתה שומע קולות בערבית ואתה אומר לו, אני מדמיין. ואז מתחילה הקבוצה של הקיבוץ לרוץ, בלופים של הודעות בלי הפסקה, ועדיין אתה לא מבין מה קורה. השעה אחרי שאני חושבת כבר הייתה משהו לקראת 11:30, אני מקבלת הודעת אס-אמס מגיסתי ליאן, שגרה בשכונת הכרם. נירה, מחבלים פה אצלנו בבית, אני שומעת יריות. נירה, תזיקי עזרה, בבקשה, הצילו, הם פה. אנחנו בבית, בממד, ושומעים את המחבלים במבנה. שמענו אותם בהתחלה באזור של הבית של רעיה שנחטפה, עם שתי הבנות שנחטפו, אמילי והילה. ואז אנחנו שומעים אותם פה למטה. היא אומרת לבנות, תסתובבו לקיר ותתכסו בשמיכה ולהיות בשקט. ואז אנחנו שומעים אותם עולים לבית. ופורצים את הדלת, כי הדלת הייתה נעולה, הדלת של הכניסה. ושומעים אותם מסתובבים בתוך הבית. ויוסי עומד, אני מאחוריו, אופיר מאחוריי. יוסי מחזיק את הדלת, ואת יודעת, ממש נלחם איתם לא לפתוח את הדלת. הכלב כזה עומד. ואז הוא משחרר את הידית ומסתכל עליי אחורה ואומר, כאילו, אין מה לעשות. הדלת נפתחת, וזה ממש כמו סצנה מאיזשהו סרט. נכנס קנה שחור של נשק כזה ארוך ויריה, פף כזאת יריה חזקה, והם ירו בכלב. אנחנו מרימים ידיים כולנו, יוסי, אני ואופיר, ואנחנו אומרים, לא, לא, אל תהרגו אותנו בבקשה, לא להרוג אותנו, לא... נכנס המחבל, ואחריו נכנסים עוד שניים, ואז הם מתחילים כזה לכוון, לכל עם תיק גדול כזה, צ'ימידן ענק עם כלי נשק מאחוריו, ואז הוא מתחיל לצעוק לי מין הדי, כאילו, על המיטות. ואני אומרת לו, הדה בינתי, כאילו, בבקשה, אל תרוג אותם. כאילו, הבנות שלי, אנחנו מרימים, מקפידים להרים ידיים, וזהו, הם מקימים אותנו עם הנשקים. כולנו בשקט מופתי, אף אחד לא בוכה, לא מדברת, כולם בהלם. ומולכים אותנו כזה בתור ביציאה מהבית, מורידים אותנו למטה. תקשיבו אותנו פה בקורת עץ הזו. שמה, יושבים מולם, המחבל עומד כאן מולנו עם הדגל, אפילו רואים פה את הקרעים האלה של הדגל. הוא הניח אותו מתחת ודורך על הדגל וצועק, התבחל יהוד, הד הפלסטין, נדה ישראל, מפיש ישראל. ברקע יריות כל הזמן, כל הזמן יריות וצעקות בערבית ומחבלים רצים. ואנחנו יושבים שם ומחכים לראות מה... הובילו אותנו לכאן, והם לוקחים אותנו מכאן, ככה, בצורה כזו. אתה לא חושב, אתה מובל לכאן, כולנו ביחד, ושם חונה רכב שחור, קטן כזה. שני המחבלים נכנסים פנימה לתוך האוטו, האוטו היה פתוח. כאילו זה חיכה. הם מכניסים את יוסי, יובל, כאילו את יוסי מהצד הזה, ויובל בא להיכנס יחד עם אופיר לתוכו, ואז היא כבר נכנסת. ואז הוא מוציא אותה החוצה,
וקורא לעמית, עמית עומד כאן, הוא אומר לו, טל, טל, כאילו, מכניס אותו פנימה. כשהם נסו לכיוון הזה, זה הנקודה האחרונה שראיתי את יוסי. אנחנו פה, נשארנו כאן, עומדים. עומדים עם שני מחבלים שפשוט רצו לתוך הסבך הזה של, של כל העצים ולשכונת הכרם, ואותנו השאירו פה. ואז אמרתי להם, אוקיי, כאילו, בואו, חייבים להגיע לדשא, אי אפשר לעמוד פה בכביש, זה נורא מסוכן. ובאנו מפה. פרצתי את החלון פנימה, וזה בית שהמחבלים כבר היו בו, כי כל הזכוכיות שם בכל עבר. נכנסנו פנימה, ואנחנו עומדים כזה בקצה, בכניסה של הבית, והלכתי לראות איפה יש ממד. הדלת של הממד הייתה נעולה, אז נכנסנו פשוט לחדר. ושם כאילו נכנסנו, התפרסנו שם על בבית, עם ידיים על עם ידיים על על הראש, וכל רגע אנחנו מפחדים שהנה עוד שנייה הם נכנסים, ו... ראשון, שהכל עוד כולם בהלם ומנסים להבין מי נמצא, מי לא נמצא, שהכל בכאוס אחד גדול. אז קיבלנו אישור על כך שיוסי חטוף ואופיר ועמית, ואחרי כמה זמן הבנו שגם אלי חטוף. תראי, אני עם רגליים על הקרקע. אני יודעת מה קורה שם. כל רגע שעובר והם נמצאים שם, זה זמן יקר. זה זמן מסוכן לכל אחד שיש שם.